איתנו משה רדמן ממנהיגי המחאה, שלום לך. היי, צהריים טובים. בוא אני אשאל את זה ככה, האם כששמעת שנתניהו מוותר על פסקת ההתגברות, פתחת שמפניה ואמרת נגמרה הרפורמה? לא, ממש לא. כל הספינים האלה, הוא אתמול הוציא את זה, וכבר היום דאג שהשרים יגנו את זה שהוא מוציא, ושהוא חלש וחזק. זה הכל ברור לגמרי שהוא משחק פה בכולנו, או מנסה לשחק בכולנו, כמו תיאטרון בובות. אנחנו לא מאמינים למילה שהוא אומר. אוקיי, אז בואו ננסה להבין מה הולך לקרות, כי במקביל מדובר על העברת נושא עילת הסבירות. עכשיו, אני לא יודע באיזה נוסח, אבל אני רוצה לשאול אותך, האם מעניין אותך בכלל באיזה נוסח? לא, ממש לא. בסוף ברור לנו לגמרי לאן הממשלה חותרת, וצריך להבין, יש פה איזה וקטור, ואנחנו מסתכלים על הוקטור. והווקטור הזה שהממשלה הזו לא רוצה בלמים ולא רוצה איזונים. אז הם ניסו להעביר את פסקת ההתגברות, והציבור מנע מהם. אז עכשיו הם מנסים לבוא עם עילת הסבירות. איזה ממשלה סבירה לא רוצה שיפקחו על ההחלטות שלו שהן יהיו סבירות. למה? מה אתם מנסים לעשות שהוא כל כך בלתי סביר, אתם מפחדים סבירות? אני מת שמישהו יענה לי, אף אחד לא מצליח לענות לי על השאלה הזו. הערכה, כמו שמשתקפת בדברים שאומרים אנשי ליכוד, היא שלא תהיה מחאה של מאות אלפים ברחובות בגלל עילת הסבירות. מה אתה חושב? אני לא סופר אנשים, אני סופר הישגים, ועד היום כל מה שרצינו למנוע מנענו, כי אנחנו הרוב המתון במדינה הזו, ואם כולנו מאוחדים, הממשלה לא תוכל להעביר שום דבר. אני מקווה שהם טועים, ואני מקווה שהציבור יבין שהדבר הזה הוא גרוע באותה מידה, כמו הדברים שהיו פה בפברואר ומרץ, ושאין ספק בכלל שהממשלה הזו לא תעצור כאן, כי זה לא משרת להם את המטרות. המטרות שלהם זה לבטל את הריסון ולבטל את הבלמים, ולשעות קדימה לעבר הפנטזיות שלהם. מדינת הלכה, טיפוח השטחים, שלטון רקוב לגמרי של רפובליקת בננות, כל אחד שם, כולן מעוותות, אבל הן קצת אחרות. אז אם אני מסכם, מבחינתכם, דין הסבירות כדין פסקת ההתגברות, כדין הוועדה למינוי שופטים, זה לא משנה מה, כל מה שאתה אומר בכיוון ההוא, מבחינתך, המחאה יוצאת לרחובות. חד משמעי, אתה יודע מה יקרה אם חס ושלום העילת סבירות הזו תעבור? אנחנו נגיע למצב שבעוד שנה הם ירצו להעביר את ההתגברות, אבל אז הם כבר ימנו מפכ"ל בובה, כי אפשר לעשות את זה כי אין סבירות, הם ימנו כלכלנית ראשית בובה, הם ימנו נגיד בובה, ואז אנחנו נהיה באותו מקום, רק עם הרבה פחות שומרי סף שיוכלו לעזור לנו לצעוק כמה הממשלה הזו היא בלתי סבירה וחותרת לדיקטטורה, ולכן בוודאי שכן, התשובה היא חד משמעית כן. משה רדמן ממנהיגי המחאה, תודה רבה. תודה רבה.